חברים יקרים, צום יום הכיפורים ממש בפתח. כל אחד שלמד קצת דיני טהרה יודע שלפני שטובלים במקווה או לפני שמתארים עושים הרבה מאוד עבודת הכנה. כי לא סתם ככה טובלים, כי יש לפעמים חציצות וכל מיני בעיות, ובעצם אז הטבילה לא עולה לך. חז"ל אומרים במשנה שיום הכיפורים זה כמו מקווה. מה מקווה מטהר את הטמאים? ככה הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים מטהר את כל ישראל. אז מבחינתנו, כשאנחנו נכנסים ליום הכיפורים, ועוד יותר כשיוצאים ממנו, אנחנו יוצאים טהורים, זכים ונקיים, ומתחילים לחלוטין מחדש, כשכל העוונות, החטאים, הפשלות, הפדיחות, הכל מאחורינו, ואנחנו בעזרת השם לקראת שנת תשפ"ו, חדשים, טהורים וזכים, מוכנים בשליחות שהקדוש ברוך הוא הטיל עלינו. אבל יש עבודת הכנה. עבודת הכנה היא עכשיו השיא של זה, כי אנחנו מגיעים לפני יום כיפור לערב יום כיפור, ובערב יום כיפור מגיעים כל עבודות ההכנה שהתחלנו בהן כבר, סליחות ותפילות ועשרת ימי תשובה וצדקה וראש השנה שמאחורינו. הכל היה הכנה לקראת הפיק הזה של יום כיפור, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו. וערב יום כיפור זה שיא ההכנה. יש לנו תפילות מיוחדות, זה יום חגיגי, ערב יום כיפור, אנחנו לא אומרים בו תחנון, ושם את הסליחות בצד שבסליחות אומרים, נדבר על התפילה, לא אומרים תחנון, אנחנו דואגים לעשות פדיון כפרות. היום יותר טוב לעשות בכסף ולא בתרנגולים, אנחנו עושים בכסף פדיון כפרות כדי להיכנס עם איזושהי כניסה של צדקה, שזאת חליפתי, תמורתי, כפרתי, זה הכסף ילך לצדקה, ואני בעזרת השם ילך לחיים טובים ולשלום. חוץ מפדיון כפרות, התרת נדרים נוספת. למה? על הצד שאולי בעשרת ימי תשובה זרקנו מילים מהפה, נשבענו, אמרנו בטח ולא אמרנו בלי נדר, אנחנו עושים עוד התרת נדרים, מקדימה את כל נדרי. חוץ מהסיפור הזה הולכים באמת לטבול, לא אלגוריה כמו שאמרתי, יום כיפור כמו מקווה, אלא ממש הולכים לטבול, מקווה ים, הולכים לטבול כדי להרגיש באמת את הטהרה. חוץ מכל הסיפור הזה מקפידים מאוד להתבונן, לעשות חשבון נפש בערב יום כיפור. שמא פגעתי באיזה חבר, עוד יותר גרוע, אולי, לא אולי, בטוח, ההורים שלי סוחבים עליי איזה משהו. ללכת אל ההורים, לבקש סליחה אבא, סליחה אמא, אם פגעתי, אם אמרתי משהו לא במקום, אם לא כיבדתי אתכם כראוי לכם, כי מצוות כיבוד הורים היא מאוד מאוד חמורה וחשובה. אם חס וחלילה הרמתי קול או הייתי קצר רוח, אנא תסלחו לי. כמובן בעזרת השם אנחנו מכירים את ההורים, הם סולחים, אבל הבקשה צריכה לבוא. וגם מחברים, אם יש איזה חבר שאתה יודע שהוא טעון עליך, אל תיכנס ככה ליום כיפור, זה חציצה. זוכרים טבילה? זה חציצה. למה? כי אנחנו יודעים, למדנו בגן. יום הכיפורים לא מכפר על עבירות של בן אדם לחברו, עד שירצה את חברו. אם לחבר שלך יש בטן עליך, זה חציצה, אתה לא יכול להתאר ביום הכיפורים כמו שצריך. ערב יום כיפור זה הזמן האחרון לעשות את זה. קדימה חבר'ה. יש עוד מנהגים יפים. מנהג המלכות שנוהג בחלק מהעדות, שזה כאילו קיבלנו כבר את המלכות, את העונשים שלנו. זהו, לא צריך יותר, אנחנו נקיים. ועוד כל מיני מנהגים נוספים. נזכיר רק מצווה מאוד חשובה. חשוב בערב יום כיפור להתכונן גם פיזית לצום. בסדר? לשתות כמו שצריך בהרבה לאורך כל היום, לשתות מים. וגם כמובן לאכול טוב ולאורך כל היום, במיוחד בסעודה מפסקת, שסעודה מפסקת אנחנו מתייחסים אליה כסעודת חג לכל דבר, כמו שבת, כלים יפים, בגדים יפים, סעודה כמו שצריך, חגיגית, לא על הבבלה, סעודה באמת כמו שצריך, עם לחם, עם בשר, כמו שצריך, ונכנסים ככה בעזרת השם לצום. כדאי מאוד לעבור טיפה ברפרוף על המחזור, כדי לראות את התפילות ולהתכונן לצום גם מהבחינה הזאת. נקודה אחרונה, לזכור שתפילת מנחה של ערב יום כיפור היא תפילת מנחה שאנחנו מתפללים איתה
אותה עם מחזורים ליום כיפור, כי יש שם וידוי גדול במנחה של ערב יום כיפור, שאומרים אותו בתוך תפילת העמידה. אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, מתוך כל ההכנות האלה, וכמובן יום כיפור עצמו, יכפר לנו על כל חטאותינו, יטהר אותנו ויקרב אותנו מחדש אליו. ואם אנחנו קרובים אליו והולכים בשליחותו, ממילא יהיה לנו חתימה טובה בעזרת השם, וחיים טובים, ושנה בעזרת השם מלאה בבשורות טובות, ישועות ונחמות.